אחר כך התחיל המשפט. המשפט היה מבוים מאלף עד תו. בן גוריון ידע בדיוק מה הוא רצה שישמע, מה לא ישמע, את מי להזמין, את מי לא להזמין. וזה היה באמת מאורגן לפרטי הפרטים עם התובע, שאני לא סבלתי אותו, האוזנר, שלדעתי גם לא הבין שום דבר מהתקופה ההיא. אבל היה ככה תיאטרון זול, די זול, אני מופיע בשם וכולי וכולי. די עלוב. כל האנשים שם היו עלובים. אייכמן היה עלוב, קסטנר היה עלוב. לא, סליחה. אייכמן היה עלוב, האוזנר היה עלוב. היחידי שבלט היה השופט לנדאו, שהוא היה נהדר. היה איש ימני ושופט שעשה כמה דברים לא טובים לדעתי, אבל הייתה לו גישה אנושית כזאת שאיכשהו הסצנה באולם בית המשפט הייתה נסבלת קושי. הופיע עד אחרי עד בעדויות נוראות. אני לקחתי חדר אצל חיים הנגבי בירושלים, במהלך המשפט גרתי בירושלים. אני כל לילה הלכתי להשתכר עם חיים הנגבי, והיה גר איתו אלי קנן, אחיו של עמוס קנן. הלכנו, איך נקרא הבר הזה? זאת ההמון. לא. המון היה קפה. היה בר שאז היה מאוד אין. טוב, זה יבוא לי. וזהו, עד הסוף. באמצע, עוד לפני המשפט, אחרי המאסר ולפני המשפט, אני כתבתי ספר שנקרא צלב הקרס, על זיכרונות הילדות שלי מגרמניה הנאצית, פלוס ניתוח של התנועה, ניתוח של מה גרם לעלייתה. אותי תמיד עניין לא כל כך השואה. השואה הייתה ידועה והשואה הייתה בסך הכל, לא היה שם מה לחדש. בסך הכל היה אירוע מאוד פשוט, נוראי, אבל מאוד פשוט. מה שעניין אותי היה הדבר שהרבה יותר מרתק לדעתי, איך הנאצים הגיעו לשלטון בכלל. איך יכול היה לקרות שאומה של 80 מיליון בני אדם, האומה הכי תרבותית בעולם בלי כל ספק, שהגדירה את עצמה כאומת הוגי הדעות והמשוררים, עם ספרות נהדרת, עם היסטוריה של 1000 שנה ויותר, 2000 שנה ויותר. איך היא יכלה לבחור במפלגה הזאת? איך זה קרה? ואני ניסיתי לנתח בספר את הדברים. אני חושב שגם היום זה ספר טוב, אבל הוא לא תורגם לשום שפה. כתבתי אותו באמת בשביל ישראלים, להגיד לישראלים מה זה היה בכלל, ישראלים שגדלו בארץ, שבשבילם הנאצים היה משהו מפלצתי, חד-ממדי. כתבתי ספר שערבב זיכרונות אישיים עם ניתוח העלייה של הנאצים לשלטון, הרקע, ונגמר בפרק שנקרא האם זה יכול לקרות כאן. שהמסקנה שלי הייתה שהנאציזם, הפשיזם בכלל, הוא מין מחלת רוח קולקטיבית שבנסיבות מסוימות יכולה לתקוף כל עם, כולל העם שלנו. והצבעתי על כמה דברים שקרו בארץ כבר אז. זהו,
פרשת אייכמן, אני התנגדתי לעונש, אני זוכר על עונש המוות, כתבתי מאמר שנגמר במילים, אני לא מעז לחייב את עונש המוות, ואני לא מעז לשלול אותו. זהו גם ההרגשה שלי היום. אני לא בטוח שזה היה טוב להוציא אותו להורג, אולי היה יותר טוב שהיה נשאר בכלא כעד חי למה שקרה, אבל כאמור עניין של רגש.